כיצד אני בונה תפריט תזונה לעלייה במשקל או לעלייה במסת שריר. פירמידת התזונה שלנו בנויה בצורה כזאת שיש לנו היררכיה של דברים שאנחנו צריכים להתייחס כאשר אנחנו בונים לעצמנו תפריט תזונה. אז בבסיס של התפריט תזונה חשוב לדעת בדיוק כמה קלוריות אנחנו רוצים לאכול. אם זה עלייה במשקל או ירידה במשקל, זה לא חשוב כרגע כמה קלוריות אנחנו רוצים לאכול. אחרי שהבנו כמה קלוריות אנחנו רוצים לאכול, אנחנו מחשבים את אבות המזון שלנו. כמה חלבון, פחמה ושומן. אחרי זה אנחנו מתייחסים לנושא של ויטמינים ומינרלים וסיבים, וגם כן רוצים לראות שאנחנו נמצאים במקום מאוזן, מבחינה חיובית של כמות הוויטמינים והמינרלים והסיבים שלנו, ואחרי זה אנחנו מתייחסים לכמות הארוחות, כמה פעמים ביום אנחנו רוצים לאכול, מכל בהתאם לאסטרטגיה שאנחנו מתכננים לעצמנו. בסוף הפירמידה, הדבר שבדרך כלל רובם מתייחסים לזה בכובד משקל, הוא הדבר הכי פחות חשוב, שזה התוספי תזונה. הם הפחות חשובים, כי ברגע שיש לנו את הבסיס, זה רק כעזר לפיק הכי גבוה שאנחנו רוצים להגיע, אבל זה לא תחליף לכל השאר. לגבי התפריט לעלייה במשקל או במסת שריר, בוא נגיד אני, אוקיי, נדבר עליי באופן אישי, אני שורף 2,000 קלוריות ביום. זה חילוף החומרים שלי, אחרי שחישבתי את הגובה שלי, את אחוז השומן שלי, את המשקל שלי, הכנסתי את זה לנוסחה, הוספתי את כמות הפעילות היומיומית שאני עושה, וקיבלתי ערך של 2,000 קלוריות ביום. אחרי זה אני מחליט, בגלל שאני רוצה לעלות במסת שריר, אני מחליט לעלות בין 10% ל-20% פלוס בקלוריות. איך אנחנו יודעים להבדיל בין מי צריך לקחת 10 או 20, אך ורק על פי אחוז השומן שלי ומבנה הגנטי שלי. ואנחנו יכולים להוסיף בין 10% ל-20%, זה יוצא לנו בין 2,200 ל-2,400 קלוריות. אחר כך, כמו שהבנו, לפי הפירמידה, אנחנו מתייחסים לאבות המזון. איך אנחנו מחלקים את אבות המזון? אנחנו יודעים שחלבון מומלץ לאכול בין 1.6 ל-2.2, וזה ברמה הבריאותית והתקינה, ובמידה ויש בעיה בריאותית, כדאי להתייעץ עם רופא ולחשוב ביחד איך אתם עושים את זה. אחרי זה אנחנו מתייחסים לשומן, בין 20% ל-30%. לוקחים את ה-2,200 או 2,400 קלוריות שלנו, 20% או 30% מהערך הזה בתפריט. ואחרי זה, כל השאר הקלוריות שנשארות לנו, אנחנו מכניסים את זה כפחמימה. אז אני נתתי דוגמה פה, נכון להיום אני שוקל 70 קילו, ואני צריך לאכול לבין 1.6 ל-2.2, בין 116 ל-154 גרם חלבון ביום. ומבחינת השומן, בין 46 ל-73 גרם שומן. אני באופן אישי תמיד יעדיף ללכת על ה-20%, אבל יש אנשים שהם מאוד מאוד רזים, וכן אנחנו רוצים לתסף להם את הקלוריות, פחות אוכל, יותר קלוריות, אז אנחנו מתייחסים לנושא של השומן. ההפרש של בין זה לבין זה, בקלוריות, זה כמות הפחמימה שצריכים לאכול. ולאט לאט זה משתנה בהתאם להתקדמות שלכם, בהתאם לעלייה באחוז השומן שלכם בזמן המסה, בהתאם להתקדמות שלכם במשקל, בהתאם אם אתם מחליטים לעצור את המסה ומחליטים לעשות שינויים אחרים. אבל ברגע שאנחנו יודעים את כמות החלבון, אנחנו מתקבעים עליה, ברגע שאנחנו יודעים את כמות השומן, שאנחנו מרגישים גם חיוניים, מצליחים להתאושש, אנחנו מרגישים שיש לנו כוח, אנחנו מרגישים שאנחנו לא עייפים, אז אנחנו מתקבעים על כמות השומן שלנו, ורק אז אנחנו משחקים עם הפחמימות. זה לגבי כיצד אני בונה תפריט תזונה לכל מי שפונה לגבי עלייה במסת שריר או בעלייה במשקל. אם יש לכם שאלות, אתם מוזמנים ליצור קשר. תודה רבה חברים שצפיתם, ביי.